ואני עוברת לאחרונת הדוברות שלנו הערב, שאני אגב מתרגשת כל כך ובאופן מיוחד להציג, כיוון שהיא אחת המשוררות והפזמונאיות האהובות ביותר עליי, וכמובן על עוד רבים ורבות מכל מי שחי פה בארץ וכמובן בתפוצות, רחל שפירא. רחל נולדה וגדלה בקיבוץ שפיים, היא עסקה בהוראה בקיבוץ כמורה לחינוך מיוחד, ולאחר מכן כמורה באולפן עברית. שיריה השתתפו בתחרויות זמר והולחנו על ידי מלחינים ידועים, ביניהם יאיר רוזנבלום ונחום הימן, ובוצעו כמובן על ידי זמרות שונות כמו חווה אלברשטיין, אילנית, רוחמה רז, ירדנה הרזי, ריקי גל, מרגלי צנעני ועוד רבות, וכן הרכבים מוזיקליים שונים. רחל היא אחת הפזמוניות הפוריות בארץ, רבים משיריה הפכו לקלאסיקות שמלוות את הפסקול של התרבות העברית, ולשמחתנו כי רבה, היא בחרה להעניק רשות פרסום לכתביה לפרויקט בן יהודה ממש בשנה שעברה, ואנחנו עדיין נרגשים מכך מאוד. רחל, תודה רבה שאת איתנו היום, הבמה הווירטואלית שלך. שלום וערב טוב. יום האישה הבינלאומי, 8 במרץ, הוא גם יום פטירתה של אמי. ואני מציינת את זה כי תמיד בתאריך הזה אני נזכרת גם בנסיבות הולדתה. אמא שלי נולדה בארץ, ומסיבה לא ברורה, כשהיא נולדה לא רשמו אותה. ובשנים הראשונות לחייה לא הייתה לה תעודת לידה. ורק כעבור שנים אחדות, כשנולד אחיה, שנולד סוף סוף בן לאחר 4 בנות, רשמו את שניהם כתאומים. והמרחק הזה בין התאריך הנעדר והפרידה מן העולם, דווקא בשמונה במרץ, לטעמי יש בו סיפור. אבל אני אתרכז ברכישת הקריאה וחוויית הבילוי בספרייה כחוויה מכוננת בחייה של ילדה בקיבוץ, אי שם בשנות ה-50, הילדה שהייתי אני. סמוך בסביבות גיל 6 קיבלתי דרכון, דרכון לעולם, דרכון לחופש, אומנות הקריאה. את הצעדים הראשונים עשיתי בכוחות עצמי, והמקראה שלי היה הלוח הגדול, לוח סידור העבודה, שהיה תלוי בכניסה לחדר האוכל, ובו נרשמו מדי יום כל מקומות העבודה וכל השמות של החברים וחברות ששובצו לעבודה באותו יום. ואני נהגתי ללכת כל פעם אחר הצהריים ולפענח שמות נוספים מה כתוב בלוח הזה. השמות של הגברים היו יחסית קלים, יהודה, דוד, יעקב, ולבלה, לא נורא. אבל השמות של החברות, נשים שבאו ממזרח אירופה, והביאו איתן את השמות הגלותיים, שפרינצה, מנדלי, סלוויצ'קה, חיירוכל, אחרי 20 שמות כאלה, כל התנועות וכל היצורים שלי. אבל אז, כשכבר קצת השתלטתי על הלוח, התחילה לבצבץ התודעה המגדרית שלי. כי מה ראיתי? איפה עובדים גברים? איפה עובדות נשים? מי מנהל את העניינים? מי מזכיר, גזבר, קניין, מרכז? בסוגריים, כמובן שהיום זה השתנה. והיה שם סעיף אחד קסום מסתורי שקראו לו גשם והפרעות. איזה מין עבודה זאת? זה אנטי ענף, כי זה היה שם קוד לימי עבודה שבוזבזו ולא יצאו לפועל. גשם זה בנים, ירד גשם, היה בוץ בשדה, לא יצאו לעבודה. אבל מה זה הפרעות? הפרעות זה שמות של נשים. הפרעות זה כל הנושאים שקשורים בצנעת הפרט. ולכן הם רשומים על הלוח בחדר האוכל. מכאן הקריאה שלי מאוד השתכללה, ואז הבנתי שבשפעים יש 3 ספריות. יש ספרייה של בית הספר,
יש ספרייה עיונית, ויש ספרייה, הספרייה למבוגרים. הספרייה בשפעים הייתה במגדל המים. המבנה הארכיטקטוני האייקוני הזה, שהיום תמיד רשומה שם ציטטה משיר שלי, וזה תמיד משעשע אותי. ושם הייתה הספרייה, והצירוף הזה, תחשבו, למעלה היה חדר הנשק. בקומה התחתונה היו ספרים. הצירוף של נשק, ספרים ומים, הוא פשוט היה כל כך מופרך, אבל האמת, שהוא תפקד הרבה שנים, ורק אחר כך הייתה איזו דליפה, ופינו את הספרים שם. ואני התחלתי להתגנב לספרייה של המבוגרים, להסתובב שם ככה בין התמונות שמחליפות שם ספרים, ובאורח פלא, עד היום אני לא מבינה את זה, הספרנית שאוהבת סדר ומשמעת, הפשירה לקראתי, ולאט לאט הרשתה לי, הייתי ילדה, הרשתה לי להחליף ספרים בספרייה של המבוגרים. לקרוא ספרים, איזה עולם, לשקוע בקריאה, לסחף בקריאה, להתרכז בטקסט כתוב, מסביב יהום הסער, אבל מי שאוהב ספרים יודע, לא חשוב, אני והספר אחווה. ולא רק שהרשתה לי להחליף שם ספרים, אלא הייתי הילדה היחידה, אני חושבת בשפעים וביקום, שהגילתה לי בסוד איפה היא שמה את המפתח, והרשתה לי לבוא לספרייה שלא בנוכחותה, ושלא בנוכחות מבוגר אחראי. עד היום אני תוהה אם ידעתי להעריך בזמנו, כמה אצלי וכמה נועז היה המעשה הזה, אני חושבת שהיא לא התייעצה לא עם הורה ולא עם מורה, היא פשוט לא עמדה בפני חדוות הקריאה ותאוות הקריאה שלי. זה היה עונג צרוף. אני, אם היו שואלים אותי, רציתי לגור בספרייה. תחשבו, זה היה מבנה עגול, זאת אומרת, כשהיית שם, היית באמת מוקף ספרים, והיו שם המון ספרים, אני לא יודעת, לא מבינה איך ביישוב נידח הזה את השפעים, יישוב קטן, איך הצפיקו לצבור כל כך הרבה ספרים, ויש שם ספרי ילדים ונוער, ספרות מתורגמת מכל העולם, צרפתית ורוסית ואנגלית, ספרות עברית. באמת, היום זה נראה לי פשוט אולי ההישג הכי גדול של התנועה הקיבוצית, שאנשים שם קראו ספרים והיו להם ספרים בבית, והיו להם ספריות. ואז אני, בספרייה הזאת מוקפת ספרים, מבלה עם ספרים. מה זה לבלות עם ספרים? עוד זה לשוטט. להוציא ספר, להסתכל בו, לקרוא מה כתוב על הכריכה האחורית, לדפדף, לעיין, לרפרף, לעלעל, כל המילון הזה שקשור בלהיות עם ספר, וכמובן לקרוא. ומה היה בספרים? תראו, היו חיים לא פשוטים. מה היו שם? ילדות במצוקה, משפחות במצוקה, נטישה, עוני, רעב, קשיי הסתגלות, אימותים, מרדנות, גשם והפרעות. עכשיו, אני לא חושבת שבילוי עם ספרים מחליף חברה אנושית, באמת לא. אבל הדמויות שפגשתי בספרים היו להם חיים פנימיים, היו להם רגשות. היו להם רגשות סותרים ותיארו אותם בספר. היו להם שאיפות שהם הביאו אותם. הם לפעמים נכשלו, אבל הם לפעמים גם הצליחו. ומשהו מזה לא היה דומה לחיים שלי, שם אף אחד לא חי בקיבוץ. אבל במידה מסוימת הם הפכו אחיי ואחיותיי לנשק. ואני יכולתי לראות אותם, ויכולתי לשמוע אותם, כי אני מאוד אוהבת את הקוליות של העולם, את הצליליות שלו, ולכן הענקתי קול גם לאנשים האלה, הדמויות מהספרים. ומשהו מזה דבק בי גם כשיצאתי החוצה מעולם הספרייה, והתבוננתי באנשים אמיתיים שנעו שם, בעיקר המבוגרים. המבוגרים היו חידה בעיניי, בעיקר בגלל זה שהם קבעו את החוקים. ואני רציתי להיות גדולה, כי רציתי להשתתף בקביעת החוקים. ושמתי לב
שיש להם שפת גוף ושפת פנים, אבל משהו בשפה המילולית, משהו חסר, כי אנשים לא אומרים מה שמרגישים. יש פער עצום בין מה שמבטאים כלפי חוץ, ויש, תראו, זה מעמסה לילדה הצעירה להבין, לתפוס את זה, ויש עולם שלם שהוא מודחק והוא לא בא לידי ביטוי. והייתי יושבת, הייתה לי פינה כזאת, שאני קוראת לה היום פינת התבוננות ומחשבה, נורא אהבתי לחשוב ולעקוב אחרי תנועת המחשבה, ואיך אני עוברת מרעיון לרעיון. התחלתי לנסות לנסח מה זה העולם הזה שלא מגיע לידי ביטוי. וצריך לזכור שאני גדלתי בתרבות על סף תענית דיבור. זה לא היה מקובל להתוודות, לדבר על עניינים אינטימיים, אפילו להגיד דבר שלא מקובל. זה לא דומה למה שאנו חיים היום, שזה תרבות ככה ספק וידועית, ספק פטפטנית. זה היה באמת עולם אחר לחלוטין. חשבתי שאני שומעת את זה, שאני שומעת דברים שאנשים לא אומרים. אחת הסצנות הכי אהובות עליי בקולנוע, שראיתי אותה לפני שנים די רבות, ויכול להיות שאני קצת ממציאה, אבל אני חושבת שאני זוכרת אותה היטב, היא לקוחה מהסרט סרטו של וים ונדרס, מלאכים בשמי ברלין, ושם מסיפור המסגרות, שני מלאכים שיורדים מהשמיים, מתבוננים בברלין החצויה, ואנשיה, ובסצנה שמדובר בה הם מבקרים בספרייה הציבורית של ברלין. בשעת לילה ספרייה ריקה, והם עומדים בראש גרם המדרגות, הם תמיד עומדים במקומות גבוהים, ומקשיבים. וחלל הספרייה מתמלא במשפטים, שכנראה האנשים שהיו בבוקר בספרייה, חשבו אותם, הם אפילו לא איזו להגיד אותם. ובשבילי זה היה סרט דוקומנטרי, כי זאת הייתה החוויה שלי, שהאוויר טעון מילים, שמישהו חשב אותם, אבל הם לא כל כך נאמרו. ואני רוצה את הפסקה האחרונה של על אהבת הספרייה ועל אהבת הספרים, ודרך אגב, אם נחזור לנסוע או לשוטט בעולם, ההמלצה החומה שלי לבקר בספריות ציבוריות. אני הספקתי לבקר בספרייה של ברלין, ולא היה לי כרטיס קורא, אז לא כל כך בתחילה לא נתנו לי להיכנס, אבל כמו שאפשרתי את הספרנית, את הספרנית יוכבד, גם הספרנים בספרייה של ברלין נתנו להיכנס, יצרנו קבוצה כמוני של שוחרי הסרט, ועשו לנו סיור פשוט נהדר, וראינו שיש שם לא רק גרם מדרגות אחד, אלא הרבה מאוד, וקשה לאתר איפה הם עמדו, אז עובדו מלאכים האלה, וכמה שנים אחר כך פינו את הספרייה הזאת, והסתבר שהגג שלה עשוי אסבסט, והוא סיכן את הקוראים. את הדברים שלי אני רוצה לחתום במעין פינה לספרים הישנים. ואני גרה בפאתי הקיבוץ, זאת אומרת שזה בקצה השכונה, סמוך לאזור התעשייתי, וסמוך לפח ההשפעה של השכונה, שהוא, תאמינו לי, אזור שוקק חיים ומסחר לכל דבר. כיסא צולע, טוסטר ישן, שמים ליד הפח, תמיד יש מי שחומד אותו, לוקח אותו הביתה. ותקופה מסוימת, התחילו להביע לפח הזה קופסאות ענקיות מלאות ספרים, שכנראה פינו אותם חדרים של חברים שנפטרו, חברים שעזבו, את הספרים האלה אף אחד לא חמד, והם נשארו שם מופקרים לרוח ולגשם, והמראה הזה שזר לי את הלב. וכתבתי על ה... אתם יודעים, העליבות היא גם נושא לכתיבת שירים, לא רק היופי. ואני כתבתי על זה שיר, אני לא יודעת אם ההנהלה תאשר לי לקרוא אותו. יש אישור מהנהלה? תמיד, תמיד. אז השיר שנקרא ספרים. ב...
וזה הולך ככה. כלים סדוקים בין בקבוקים ושקיות קועות, וכמה חפצים זרוקים בגל הגורטאות. וביניהם מבוישים ספרים לא חדשים, ספרי הגות, ספרי שירה, שאיש כבר לא יקרא. ועד אתמול היו ספרים שחייבים להיות בשיקונים של ההורים בכל הספריות, ספרי מדע ואגדה וקובץ כל כתבי, משלי שואל וחסידה, דברי ומכתבי, מבוישים, מגורשים, דחוסים בקופסאות, ספרים, ספרים לא חדשים בגל הגורטאות. ועד אתמול היו שמורים, עצור והסתכל, איך בספרים של ההורים הרוח מעלעל. ספר היובל, הל ערב חובל, כל פלאי תבל. תודה רבה, ותודה רבה לאנשי ונשות הפרויקט, פרויקט בן יהודה, על העבודה הנהדרת והמופתית שהם עושים. תודה רבה. תודה רבה, רחל. היה פשוט באמת מרגש לשמוע קצת מזיכרונות הילדות שלך והרחם. אני ממש מדמיינת את אמת המים הזאת, את מגדל המים הזה, כמו סוג של רחם ספרותי כזה שגדלת בתוכו. אז תודה, תודה על המילים ותודה על השירים.